כן, אז אנחנו ב-Storage Concept Overview חלק חמישי. אנחנו נדבר היום על RAID, כל הנושא של RAIDים, ונדבר קצת לעומק על מה המשמעיות של כל סוג. אוקיי, אז לפני זה אבל הייתי רוצה להראות הנושא של Snapshot, איך הוא מתנהל בוואפל, WAFL, שזה של NetApp, File System של NetApp. אז פה אפשר לראות מצד שמאל, איך זה נראה לפני שנעשה סנאפשוט. יש פה את ערוץ איינוד שהוא הבלוק הקבוע, שהוא לא זז, ה-Write Anywhere file system לא עובד לגביו, הוא כל הזמן, והוא גם לא מתעדכן כמעט, דרך אגב. יש את האיינוד מפ פייל שהוא כולל, זה קובץ שכולל את כל המיקומים של הקבצים והדירקטורי, זה האיינוד זה למעשה עבור כל קובץ או דירקטורי. אתם רואים שזה פייל, זאת אומרת, התוכן שלו, אני מעדכן אותו בהתאם לבלוקים שאני משנה, אם לדוגמה קובץ היה בבלוק מסוים, ועכשיו, למען הביצועים הטובים יותר, אני רוצה לכתוב אותו למקום שההד שלי נמצא בו, אז אני צריך להזיז את הבלוק. אז מה שאני עושה, אני למעשה כותב את הבלוק לאותו מקום, ורק בא לקובץ הזה ומשנה פוינטר לבלוק החדש. זאת אומרת, יש לי פה פעולת מטה דאטה פשוטה. וגם כמובן השינוי נעשה בבלוק, הבלוק מצביע לבלוק למעשה, האיינוד מצביע על האיינוד למעשה, זאת אומרת גם האיינוד זה בלוק שמתעדכן. גם הקובץ שאני אתקן אותו, אם התקנתי אותו, אז גם האיינוד עצמו ישתנה, כי הזמן עדכון ישתנה ויכול להיות ששיניתי הרשאות, אז גם הבלוק הזה ייכתב במקום אחר בהתאם לביצועים, כדי לחסוך את ה... זמן כתיבה, את ה-seek time שדיברתי, ויכתוב איינוד ויפנה את האיינוד פה למקום החדש. עכשיו, סנאפשוט הוא למעשה פעולה מהירה, פעולת מטה דאטה מהירה, בגלל זה, עכשיו איך היא נעשית כל כך מהירה? זה עניין של, יכול לקחת שנייה או גג כמה שניות, ובסך הכל מדובר פה על פייל סיסטמים יכולים להיות אדירים. אז מה הוא עושה מאחורי הקלעים שזה כזה מהיר? קודם כל, למה אנחנו צריכים סנאפשוט? לפני שאני מסביר, סנאפשוט זה יכול לעזור לנו בהרבה מצבים, וזה אני אגיע לנושא של רפליקציה בהמשך, אני אסביר על כל מיני סוגים של רפליקציות. סנאפשוט זה צילום חד פעמי של נקודת זמן מסוימת שהיא קונסיסטנטית. מה זה אומר? זה אומר, למה אנחנו צריכים את זה? אנחנו צריכים את זה בעיקרון, אם אנחנו רוצים נניח לקחת מידע ולגבות אותו, אוקיי? אז אני למעשה יכול לעשות סנאפשוט, וכמובן סנאפ מירור, כמובן שעוד לא דיברנו על סנאפ מירור, אבל בעיקרון זה סוג של, לצורך העניין, בואו ניתן דוגמה אחרת, סנאפשוט זה אם אני רוצה לצלם מצב מסוים לפני שאני עושה עדכון לשרת. אוקיי, נניח שאני רוצה לשנות איזה פיצ'ר מסוים, אז אני עושה סנאפשוט, והוא למעשה מצלם את המצב הנוכחי, אני בודק את הפיצ'ר, ואם הפיצ'ר הרס לי, או אני לא רוצה להמשיך איתו, אני פשוט יכול לחזור לעשות סנאפ ריסטור, ולחזור למצב לפני השינוי. עכשיו, איך זה ממומש? אז יש, תלוי בסביבה שזה נמצא. אם זה סנאפשוט שנעשה, על ווליום שמכיל, תלוי מה הווליום מכיל, אם הוא מכיל NFS או CIFS, שזה אומר שהזיכרון למעשה בשליטת הנטאפ עצמו, כי בסך הכל הנטאפ מקבל בקשות NFS, אבל העדכונים בזיכרון הם אצלו, אצל, בנטאפ עצמו, הזיכרון עצמו מתעדכן בנטאפ. אז הנטאפ למעשה שולט על הזיכרון בכתיבות האלה, ולכן במקרה הזה סנאפשוט יכול להיות קונסיסטנטי, מספיק לו, הוא עושה שם איזה פרצדורה שהוא מסמן את כל הבקשות, אוקיי? הוא עושה סנאפשוט, צ'קפוינט סנאפשוט, אוקיי? לכל המידע של הסנאפשוט למעשה,
כל משהו, הבלוקים ששייכים לאותו סנפשוט, לאותה נקודת זמן, וכל הבלוקים האחרים הוא לא מאפשר לכתוב כדי לא לשנות את תמונת המצב. זאת אומרת, תהיה הקפאה רק בבלוקים שלא נוגעים, שהם לא קשורים לסנפשוט. אוקיי, כל מה שקשור לסנפשוט יוכל להיכתב, כרגיל, וברגע שהצ'קפוינט סנפשוט הזה ייכתב לדיסק, כמובן שזה פעולות מאוד מהירות, כי אמרנו שהוא מייעל מאוד את העבודה, הוא כותב anywhere, אין לו למעשה seek time, זה הופך לסקוונשל, IO, אז הפעולה הזאת היא מאוד מאוד מהירה, וברגע שהוא מסיים את הפעולה הזאת, אז הוא למעשה יוצר העתק של ה-root inode, אתם רואים, הוא משכפל אותו ושם אותו פה snapshot root inode, ומפנה ל-inode map file וגם ל-block map file. אוקיי, ואז למעשה, ואז הוא יוצא מהמצב של ה-snapshot, ואז כאילו ה-production יכול להמשיך לעבוד. עכשיו, ברגע שה-production, active file system קוראים לזה בנטאפ, נרשם מעדכן איזה בלוק, אוקיי? אז למעשה הבלוק הזה פשוט הולך ונכתב במקום אחר, הוא לא יכול להתקן את הבלוק של כי הסנפשוט מצביע לבלוקים הקיימים, אז הוא פשוט הולך ומעדכן למעשה מקום חדש, אוקיי, ומעדכן את הבלוק מפייל על הבלוק החדש, למעשה הוא יוצר שני עתקים, שני בלוקים, אחד הוא משאיר את הקיים, שהוא הסנפשוט מצביע עליו, ובלוק נוסף, שאחר כך הוא הולך ומתקן את הבלוק מפעל, או את האינוד מפעל בבלוק נוסף, שהוא הבלוק המעודכן החדש. עכשיו, הסנפשוט למעשה, ואז האינוד למעשה, מצביע, כמובן עד לאותו רגע, מצביע גם ל-Active File System בבלוקים קיימים. מצביע גם פעולות נוספות, אם נגיד מישהו ירצה למחוק נגיד קובץ, אוקיי? אז למעשה זה לא יהיה אפשרי, כיוון שהסנפשוט עדיין מצביע על אותו, על אותו, על אותו בלו, אותם בלוקים ועל אותו קובץ. אז לא יהיה ניתן למחוק משהו שהסנפשוט מצביע עליו. אוקיי? הוא עדיין, הסנפשוט למעשה אולי ברוט המידע יותקן במפ פייל של ה-Active File System, אבל למעשה הסנפשוט עדיין יתפוס את הבלוקים ולא ישחרר אותם עד שהסנפשוט לא נמחק. עכשיו זה מתנהג ככה כמו שאמרתי כשזה NFS ו-CFS, כשהוא שולט על הזיכרון. אם מדובר על לון, שהוא נגיד אמרנו שנטאפ גם תומך בסן, אז סוג של סן בוא נגיד, הוא לא... אז למעשה... הוא לא שולט על הזיכרון, כי הוא מה שעושה הוא רק נותן דיסק, בלוק דיווייס. מי ששולט על הזיכרון זה הסרבר, השרת, שכותב לו בלוק דיווייס. ואז הוא צריך עזרה של השרת למעשה בכתיבה של הזיכרון, וצריך להשתמש במוצרים כמו Shadow Copy, אם זה נגיד Windows, Snap Managerים, שהם למעשה... יודעים לעשות את העבודה הזאת, או לחלופין צריך לשים את ה... יש עוד שתי פעולות, או לחלופין אפשר לעשות את הדאטאבייס, נגיד אם זה דאטאבייס, לשים אותו באורקל, באורות בקאפ מוד, ואז אנחנו נמנעים ממצבים של מה שנקרא חצי בלוקטר, fractured blocks, שחצי בלוק שהוא הותק, והחצי השני הותקן, שאין לי בלוקים שהחצי שונה ראשון שונה מהחצי השני. ולמעשה האופציה נוספת זה לעצור את ה... לעשות קוואזי. אוקיי? פעולת קוואזי, שלמעשה עוצרת, שזה השיידו קופי תומך בזה, וגם הדאטאבייס תומכים בזה. אוקיי, אז זה למעשה איך מתנהל הסנפשוט, ודיברנו על זה בהרחבה. אוקיי, אז בואו נדבר למעשה על RAID. RAID, למעשה, כמו שאמרתי קודם, נניח שהאפליקציה שלי, החלטנו שאנחנו צריכים, סייזינג, אפליקציה צריכה 10,000 IO.
IOPS, סליחה, 10,000 פעולות IO בשנייה. אז למעשה, כמו שאולי רמזתי קודם, לא מספיק לקחת את המספר פעולות IO ולחלק את זה במספר הדיסקים, ולהגיע למספר הדיסקים שצריך. כי צריך להתחשב בעוד דבר. הדבר שצריך להתחשב בו זה RAID, סוג ה-RAID שאנחנו עובדים עליו, ויש מה שנקרא RAID Penalty, עונש שאתה עובד עם RAID, אתה צריך לשלם על העניין הזה שאתה מקבל הגנה. זה שאתה מקבל Fault Tolerance ו-Protection, צריך לשלם על זה במספר IOPS וגם ב-Capacity ומספר דיסקים נוספים שצריך לקנות. איך החישובים נעשים? אז בואו נתתי דוגמה פה על כמה, שלושה סוגי RAID. אז בואו נגיד שאפליקציה לצורך העניין צריכה 10,000 IOPS כדי, זה התחזית לשלוש שנים הקרובות. כרגע אנחנו צריכים 7,000 והתחזית לשלוש שנים 10,000 IOPS. אוקיי, עכשיו עוד דבר שאנחנו יודעים, שנגיד יש לנו דאטאבייס על זה. בדרך כלל בדאטאבייסים האחוזים הם 80% RAID, 20% RAID. זה ככה האפליקציה שלנו. עכשיו בואו ניקח לדוגמה RAID 1. RAID 1 למעשה הפנלטי שלו זה 2, 2 IO. עבור כל IO 1 שנכתב לדיסק 1 הוא צריך לבצע 2 IO. זאת אומרת זה מירו, RAID 1 הוא מירו, הוא פשוט משכפל על כל IO 1 שנכתב, הוא צריך לכתוב IO נוסף. ואז למעשה יש לנו 2 RAID. אז מה שקורה, אנחנו למעשה משלמים כפול. צריכים לחלק את ה... אם אנחנו צריכים 10,000 IOPS, אז למעשה אני צריך כמות דיסקים עבור 20,000 IOPS. אז אני צריך, במקום 25 דיסקים, אני אצטרך 50 דיסקים לפי החישוב הזה. אוקיי, אז אם אנחנו עכשיו הולכים ל-RAID 5, ב-RAID 5, הפנלטי שלי הוא 4. אוקיי? למה 4? 4, על כל IO, למעשה, אני משלם 4 IO. איך החישוב נעשה? למה החישוב הוא כזה? אם לדוגמה, בואו, אולי צריך להגיד כמה מילים איך ה-RAID למעשה עובד. אז בואו נפתח פה איזה וורד. אז בואו אני אסרטט פה. למעשה, הוא עושה פעולה של כסור. יש לי נגיד E parity, בואו נגיד שיש לי E1 ועוד E2 ועוד E3 ועוד E4, אוקיי? וזה למעשה ה-E, זה שווה נגיד ל-20. בואו נגיד שאני עושה פעולת חיבור. הפעולה היא למעשה כסור. אוקיי, טבלת אמת של כסור זה 0,0 זה 1. אם הבלוקים שווים, אם הביטים שווים, אז זה 0. אם הבלוקים שונים, אז זה 1. לא משנה, לא ניכנס לכסור כרגע. החיבור למעשה הדוגמה שאני עושה פה היא רק לצורך ההבנה, אבל אחר כך אפשר להשתמש בכסור. אז למעשה, אם אני בא ורוצה להתקן, נגיד את הבלוק הזה יהיה 1. אוקיי? אז למעשה מה שאני עושה, אני, במקום הפעולת IO 1 הזאת, שזה עדכון של בלוק 1, אז אני צריך ללכת לקרוא את ה-E1 הזה, את ה-all data, פלוס ה-parity שלו, אוקיי? לעשות בצד, אני בא לוקח את זה, עושה חישוב בצד. בוא נעשה פה עושה חישוב בצד, עושה EP, פחות המידע הישן, פחות E1 old, ועוד E1 new. וכותב את זה. אז למעשה מה עשיתי? קראתי פעמיים, אוקיי? ואז הוא מחשב למעשה פריטי חדש, EP חדש שאני מחשב פה. אוקיי? עכשיו, למעשה מה שאני עושה, אני קורא שני בלוקים, את ה-EP ועוד אחד, עושה חישוב ואז כותב לפריטי את הבלוק החדש, פלוס המידע החדש שיהיה אחד שנכתב. אז למעשה יש לי פאנל T של שני ריד פלוס שני רייט. ובואו נעשה, בואו נחשב את זה באמת איך זה נראה. אז אם אני לוקח 80% ריד, אוקיי? כפול 10,000 IOPS,
אוקיי, שאני אעשה 80% read פלוס 0.2 שזה ה-20% האחרים של ה-IOPS כפול 10,000. עד עכשיו זה נותן לי 10,000, אבל פה אני משלם עושה כפול 4 למעשה. אוקיי, למען האמת החישוב צריך להיות אחרת, פה צריך להיות 2 כפול ופה צריך להיות 2 כפול. אז למעשה החישוב אני צריך פה להביא קלק, שאות את זה בראש למען האמת, 2 כפול 0.8 כפול 10,000, 16,000. 2 כפול 0.4 כפול 10,000 ועוד 2 כפול 0.4, 4,000. זאת אומרת יוצא לי שאני צריך 20,000 איופס. זאת אומרת אני צריך דיסקים במקום דיסקים ל-10,000 איופס. כדי לקבל 10,000 איופס ברייט 5 אני אצטרך לקנות דיסקים שספקו לי, כמות דיסקים שספקו לי 20,000 איופס. אז זה הרייט פנלטי. אוקיי, רייט 6 הוא זה למעשה דאבל פריטי. אז למעשה זה אותו דבר כמו שדיברתי פה, פשוט יש פה עוד בלוק נוסף, שנגיד אני עושה אותו עוד בלוק שנקרא EDP. אוקיי, אז למעשה הפנלטי זה 3 ריד ו3 רייט, במקום 2 ריד ו2 רייט. אוקיי, אז החישוב הוא, אז למעשה אני משלם פה ביוקר רב. עכשיו יש נטאפ, המציאו מה שנקרא רייט DP. אוקיי? הפנלטי שלו הוא למעשה מספק דאבל פריטי כמו רייט 6, אבל הפנלטי שלו הוא הרבה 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 יותר נמוך מרייט 6, הוא קצת מעל רייט 5. בעיקרון איך הוא עובד? הוא למעשה עושה פריטי כמו רגיל, כמו ברייט 5. אוקיי, נגיד שיש לי 1 ועוד D2, ועוד D3, ועוד D4, ועוד D5, שווה EP. אוקיי, זה שורה אחת, אבל פה למעשה, מה זה דאבל פריטי? דאבל פריטי למעשה מאפשר לי לאבד שני דיסקים. E1 זה למעשה הבלוק בדיסק 1, ו-E2 זה בלוק בדיסק 2. רייט 5 מאפשר לי לאבד רק דיסק 1. אם אני מאבד אחד, סבבה, הוא ממשיך, לוקח עוד ספר, בונה אותו, ממשיך. אבל אם אני מאבד עוד אחד, עוד שני, ברייט 5 הלך לי כל הדאטה שנמצא על הרייט. ברייט 6 ורייט DP למעשה מאפשר לי לאבד שני דיסקים ולהמשיך לעבוד. אוקיי, אז הגנה נוספת. אבל איך הרייט DP, איך נטאפ למעשה מתאוששים מהמצב הזה? אז הם עושים חישוב אופקי. אופקי זה על השורה, ובנוסף עושים עוד חישוב של פארטי בצורה אלכסונית. אני לא יודע איך אני ארשום את זה פה, אז בואו נגיד שהם לוקחים את A1 ועוד B2 ועוד C3 ועוד E4, אוקיי, ועוד F5, אוקיי, וזה שווה ל-EDP. אוקיי, פריטי שנכתב פה, ואז למעשה, לצורך העניין, אם נפלו לי שני דיסקים, אז תחשבו על זה שנגיד, יש לי פה שני נעלמים, שתי משוואות בשתי נעלמים. נגיד שיש E1 ו-E2 זה X ועוד Y, ופה אני מאבד עוד משהו שהוא גם נגיד X ועוד Y. אז למעשה יש לי לצורך העניין, כמו בחשבון פשוט, יש לי שתי משוואות עם שתי נעלמים, לכן אני אוכל למצוא את ה-X ואת ה-Y, של שתי המקומות, ואז אני אוכל להשלים את החסר. אוקיי, אז נסתפק בזה, להראות את הטכניקה ולהבין. עוד דבר, הגודל של הרייד גרופ שאנחנו נגדיר, צריך לקחת בחשבון, שאומנם ככל שאנחנו עושים רייד גרופס יותר גדולים, אז למעשה אני מקבל יותר איי-אופס, אבל מצד שני, כאילו אני גם מפסיד פחות, אבל מצד שני צריך לקחת בחשבון שככל שהרייט גרופ שלי הוא גדול יותר, הסיכוי שאני אאבד יותר משני דיסקים הוא גבוה יותר. צריך לקחת את זה בחשבון גם כן. לא להגדיל כמויות גדולות יותר, יותר מ... אוקיי, בדרך כלל עושים את זה לפי מעדפים.
אוקיי, פר מדף, זה, אבל לא להגדיל קבוצות מדי. אוקיי, אז זה מה שרציתי להגיד בסרטון הזה.